הספרייה. השבוע התברר למרבית ההלם שהמשטרה והפרקליטות השתמשו בתוכנת הריגול ההתקפית מסוג פגסוס גם בחקירת פרשת הצוללות, ואפילו נגד רעייתו של אחד החשודים, אבריאל בר יוסף, שעל פי הצו הראשון היא לא הייתה חשודה, אלא רק הוזמנה לעדות פתוחה, שחור על גבי לבן. אבל למרבית התדהמה, באותו יום ממש, שבו ביקשה המשטרה את הצו, הוגש צו נוסף לשופט, להתקין לה תוכנת רוגלה, כאילו שמדובר בעבריינית על. מתברר שדוח ועדת מררי שהוגש לציבור לא בדק עוד פרשות שבהן השתמשו ברוגלה כמו הפרשה הזו. אז מי יחקור את החוקרים? הנה הכתבה. טוב, רק נציין שאחר כך זימנו אותה לחקירה בעזרה, כמובן שלא הניבה כלום, אבל ביום ההוא שהיו שני צווים מקבילים, אחד שהיא לא חשודה ואחד שמתקינים לה תוכנת ריגול פולשנית, כאילו שהיא ראש ארגון פשע. מה זה? תראי, קודם כל, כל אחד בבית צריך לדעת שיכול להיות שהמשטרה מאזינה לו באופן לא חוקי, שאולי יש לו מצלמה בבית שהמשטרה התקינה באופן לא חוקי. וכשדיברנו קודם על קץ הדמוקרטיה, זה נראה הרבה יותר מסוכן שהמשטרה מרגלת אחרי האזרחים, ואחרי זה מסתירה את זה ומקימה איזו ועדה שגם לא ברור מה התוצאות שלה, ושלא מגלים לציבור. הרי כל אחד שריגלו אחריו, מן הראוי היה, באופן לא חוקי, מן הראוי היה עכשיו שהיו באים להגיד לו, תשמע, היה ריגול לא חוקי, עכשיו גילינו את זה, אנחנו באים לגלות את זה. אני אומרת שהגיעו להרבה עדי מדינה, בגלל שידוע להם את כל הסודות האפלים, על כל העניינים האינטימיים והרגישים בחיים שלהם. זה אחד המבחנים של הממשלה החדשה. מה היא תעשה לגבי הנושא הזה? הבעיה הגדולה זה אם אילו כלים משתמשים על אילו עבירות. כמו שאת אומרת פה, בהתחלה היא בכלל לא ברמה של חשודה. אז למה להפעיל כזה כלי דרכוני? אין לי שום בעיה שמפעילים את הכלים האלה על ארגוני פשיעה, על עבריינים, טרור, שצריכים לעשות פשע מדיני. פה, כמו שאנחנו מבינים, בכלל היא עדיין לא הייתה. היה קוראים לה, ומבינים שהיא חשודה, ובאמת בפשע חמור גם, אנחנו לא יודעים מה כל כך... אז זה היה אסור. בדיוק. זה כל כך כלי דרכוני, הדבר הזה. זה לא חוקי. וגם, הרי פורר יודע, כדי להביא האזנות צריכים ללכת, לא סתם הולכים לבית משפט שלום, אלא מגיעים, אם אני לא טועה, לסגן נשיא בית משפט מחוזי, שיחתום על האזנות סתר ודברים שכאלה. חתם. משמע זה... פה זה הכלי הכי, הכי, הכי חמור, ועושים את זה על בן אדם שהוא רק, בשלב הזה, רק אין, בעייתי מאוד. גם עליך בטח עשו את זה. אני בטוחה. אנחנו עוד... שהוכיחו שלא. עוד נדע, עוד נדע. אני רק רוצה להזכיר, דיברנו קודם לכן על פסקת ההתגברות, ועל הבלנס הזה בין מערכת אכיפת החוק לבין המחוקק. ואני חושב שצריך להזכיר כל הזמן שהדבר הכי חשוב זה שיהיה בלנס בין כוח. אנחנו רוצים שמערכת אכיפה יהיה כוח. כן. ברור. אבל שיהיה ריסון כוח. השבק למשל עבר את התהליך הזה, והיום את תמצאי בכל קיר, בכל משרד בשבק. כוח וריסון כוח, וריסון הכוח הוא עיקרון מספר אחד בשבק. הדבר הזה צריך להוביל את מערכת האכיפה. לא היה להם פרשת קו 300. רגע, ארי, ואני בא אליך. אנחנו, מיום שפרצה פרשת הרוגלות, אני חשבתי שהעניין הזה הוא חמור מאוד. ברור שהיה פרסום מסוים שלא נמצאו לו ראיות, אבל כל הוועדה הזאת, וכל, הייתה לי תחושה לאורך כל הזמן הזה שלא אומרים לנו את כל האמת, והיה ריח של טיוח באוויר, ואני חושב שהסיפור הזה מוכיח את זה, ואני חושב שבמוקדם ובמאוחר מגיע לנו דוח מלא, כי עוד לא קיבלנו אותו. כמה שימוש נעשה ברוגלות, וכמה פלישה הייתה, כי הדבר הזה הוא בלתי נסבל בחברה. מעניין באיזה מקרים. אני רוצה להגיד לה... מעניין באיזה תיקים השתמשו בזה. אם רואים את התיקים, אז גם אפשר לראות אם יש להם מאפיין משותף, אם הפעילו את התוכנה הזאת רק כדי למצוא את נתניהו, כל מיני אנשים שקשורים אליו, או גם באירועים אחרים. להסביר כמה זה חמור, בקפיצה לאירוע הקשה עם הילדה, עם העונש, עוד נדבר עליו, מדובר הייתה בכנופיית גנבים שהמשטרה כדי לתפוס אותה לא יכלה להפעיל כלים. ברגע שבוצע המעשה, הפגיעה המיני, נתנו ליחידה את כל הכלים של המשטרה, ואז הגיעו תוך כמה שעות. זאת אומרת שהמשטרה יכולה לגעת בכלים האלה, רק במקרים ממש ממש חמורים, זה לא המקרה. אנחנו מדברים הרבה על דמוקרטיה, וזה ברום לשוננו, והסדר וכחלה. ואת רואה כאן, את רואה כאן מדרון חלקלק, שבהחלטה שרירותית אפשר לקחת את המדינה למקום שאין ממנו חזור. ולכן הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. נקפוץ לדמוקרטיה.